זה מכשיר ה-MX4 החדש שלי. אני מחזיק בו 5 ימים. המכשיר עם מגן ומגן מסך שהיה אמור להיות חזק. המכשיר נפל נפילה יחסית מאוד קלה. החלק המדהים הוא שמגן המסך, כפי שאני תכף אראה לכם, נשאר ממש שלם, אבל המסך עצמו התנפץ והמכשיר כבר לא עובד. עכשיו מדובר במכשיר בין 4 ימים, הנפילה שהוא נפל הייתה נפילה קלה, וכפי שאפשר לראות מגן המסך נותר שלם, ואילו המסך עצמו התנפץ ולא עובד. ומהחברה נמסר כמובן שזה משהו שהוא באחריות המשתמש, ושמגן המסך הזכוכית אמנם היה אמור להגן, אבל קורה שהם לא מגנים. אני יכול להגיד שאותי מה שמפתיע זה שמגן המסך בעצם נשאר שלם, הוא לא נשבר, והמסך עצמו נשבר.